תסתכל אליי. צהריים טובים. היום יום שלישי, ה-17 באוגוסט 2010, ואנחנו בביתו של חיים ארד, מר חיים ארד, ברמת השרון, נווה מגן, רחוב הגפן 150. אנחנו בראיון המשך, ואת הראיון הקודם אנחנו סיימנו כשפירטת את אחד הפיתוחים שעסקת בהם, וזה עגלת חילוץ לטנקים שפגועים בשדה הקרב. בבקשה, ספר הלאה. דברים נוספים שנטלת בהם חלק. כן, כל עבודות הפיתוח שעשיתי לצה"ל ולמשרד הביטחון נעשו לא ביוזמתי, אלא לפי בקשה שלהם. חיל שריון עסק בפיתוחים דרך מחלקה שלהם שנקראת תחש, פיתוח אמצעי לחימה. והם, כל פיתוח שהם היו צריכים לעשות, הם בתחילה עשו את זה במחלקה שלהם. כשהם לא הצליחו להתגבר על הבעיות ולקבל את הפיתוחים לפי האפיונים של הדרישות של חיל שריון, אז הם פנו לגורמים זרים. היות אני הייתי חבר של ברן, אלוף ברן, הרבה שנים. הוא הכיר את התכונות שלי, אז כשהוא נתקל בבעיות, הוא הפנה את תחש אליי, ודרכם אני פיתחתי את המוצרים שהם היו צריכים לפתח. סליחה, לפני שאתה ממשיך, האם היו דברים שאתה פיתחת מרעיונות שאתה, זה רעיונות שלך בלי שבאו דרישות מבחוץ? דרישות מהם, האם היו לך, נתקלת, חשבת ואמרת, אוי, אני אציע את זה. לא שבאו אליך, אלא אני אציע את זה ביוזמתי. בדרך כלל זה היה הדדי. אחרי שהכירו אותי, נתקלו בבעיות, אמרו לי, הנה, יש לנו בעיה כזאת וכזאת, תיכנס לזה גם, תיכנס לזה גם. Okay. עכשיו, בין העבודות הראשונות, קודם כל, התחלתי לעבוד עם אלוף טל. כשברן היה הסגן שלו. אבל הם לא עבדו איתי ישירות, אלא דרך תחש, כמו שאמרתי קודם. המקשר של חיל הנדסה של הגייס היה אלוף משנה ג'ורג'י גורו, שהוא איתו היום אני בקשרים אדוקים עד היום. לאחר שעבדנו הרבה שנים ביחד, הכרנו אחד את השני. נתחיל בפיתוח של מחרשה הידרולית לטפל מוקשים. באחד הקרבות עם המצרים, לקחו שלל טנק רוסי T-55, ועליו היה מורכב נוכרי שהוא מעגילה לפעילות מוקשים. המעגילה הזאת היא הייתה טובה לדרכי עפר ולדרכים יותר קשות. כשהגיעה לדיונות, לחולות, הגלגלים לא הסתובבו, הם היו כבדים מאוד, והם גררו את החול ודחפו את המוקשים ככה שלא פיצצו אותם. והייתה דרישה להרכיב על הנוכרי, על הזרועות של הנוכרי, מחרשה שתוציא את המוקש ותפנה אותו הצידה. ולא תפוצץ אותו לא כמו שעושה המעגילה. בדיוק, לא תפוצץ אותו, אלא תוציא אותו החוצה, ויהיה מעבר חופשי בתוואי של המחרשה, הטנקים יוכלו לעבור ולהיכנס ליעד. אז אני הרכבתי, זרקתי את הגלגלים והרכבתי מחרשה לפינוי המוקשים. אפשר להראות את התמונה. הרעיון היה מחרשה ולא קף של שופל? זה אחר כך. זה אחר כך. בוא תראה לנו על מה מדובר. בטח.
יפה. זווית 90 מעלות. נכון. אז המחרשה היא הולכת באלכסון, מרימה את המוקש וזורקת אותו הצידה. כשאתה אומר זורק את זה בגלל השיפוע של החזית, של החזית. היא עומדת בצורה כזאת. כן. ואז המוקש מתרומם ומתפנה. עכשיו, תכננת את עומק השיניים לפי העומק המקובל של הטמנת מוקשים, אני מבין. העומק של השיניים. כן. העומק של השיניים... אתה יכול להניח. עומק של השיניים היה 30 סנטימטר בערך, בעומק. וזה מיועד לקרקע חולית בלבד. חולית בלבד. אם אתה נכנס לקרקע יותר קשה עם אבנים, אז זה לא... תוך כמה זמן פיתחת את זה? לקח לי סרטוטים, עשיתי בלילה אחרי עבודה, כי עבדתי באותו זמן, עבדתי בפקר פלדה, ובמשך היום, כל בוקר הבאתי למפעל שעשה את זה, סרטוטים, מה היה צריך לבצע באותו יום. וזה לקח חודשיים בערך, הבאתי את העסק לשטח. זה היה קצב עבודה שלי. עבודה בלילה, תכנון, מסירת עבודות, הסרטוטים וייצור. תגיד לי בבקשה, מדוע מדי לילה אתה עושה תכנון? הרי עשית תכנון סכמטי של המערכת, בגדול כבר ידעת איך היא תראה. למה זה דרש כל הזמן עדכונים וסרטוטים? למה זה ככה? אני לא מתמצא בצדדים הטכניים. המפעל שעושה את זה, שמייצר, הוא חייב לעבוד לפי סרטוט, הוא לא יכול כן, לעבוד אז אתה לפי ציור. כן, אז אתה איחד סרטוט אחד עם מידות, עם זוויות, עם עומקים. ולמה צריך כל הזמן שינויים? לכל פרט, יש שיניים. כן. יש שיניים. לכל שן צריך סרטוט שלו. יש שיניים מורכבות, צריך לחבר אותם. זה שן היה שנמצא בתוך... שן בתוך זה. נגרעות. עכשיו, במקרה שיש איזה אבן או סלע או משהו כזה, אז זה מתוכנן ככה שבור אחד, השן מחוברת בשני ברגים, בור אחד נשבר, נחתך, ואז השן מתקפלת ולא נשברת. מוצאים את זה, מיישרים, מכניסים בורג, וממשיכים על הבבה. זה רעיון יפה מאוד. איך זה עלה על... איך הרעיון הזה? זאת אומרת, אלה היו שני ברגים בחוזק שונה אחד מהשני. אחד מהם חלש מהשני? תמיד הבורג התחתון הוא יותר חלש. יותר חלש. הבורג וזה העליון, נועד כדי... הבורג העליון הוא זה, והבורג התחתון מקבל את המכה, ואז הבורג העליון משמש ציר, והבורג התחתון מתקפל. רעיון גדול. אז זה אחד הרעיונות הקטנים עוד. רעיון גדול מאוד. כן. עכשיו, היו גם לצה"ל טנקים שרמן עם בולדוזר. וכדי להיכנס לעומק יותר, לעומקים יותר גדולים ופחות גדולים, הרכבתי על הבולדוזר של השרמן, גם כן שיניים, והוציאו עוד מחרשה לפינוי מוקשים במתכונת קצת שונה. כן, יפה. זאת התמונה. יופי, רעיון יפה. זאת אומרת, הייתה לך כבר מערכת הידראולית מוכנה בשם... היה לי כל המערכות מוכן, רק הרכבתי להם על הבולדוזר את השיניים. וכל העסק עבד. כמובן, זה צריך לתת להם את השיפועים כדי שהמוקש יצא החוצה. וזה עבד יפה מאוד. איך חישבת את השיפוע? מאיפה היה לך ניסיון בלדעת שבזווית מסוימת המוקש לא ייתקע וירוץ קדימה אלא יגלוש לצדדים? תראה, בדרך כלל המוקשים לפעמים נסחבו עם ה... עם הזה קצת, ובמשך הזמן מגיע עוד חול ועוד חול, אז זה זז הצידה. איפה? איפה הדף? בוא, אני מציע
בוא תדבר על זה, ואנחנו בסוף ניקח, נעשה את כל התמונות ביחד, כי אתה מחפש את התמונות המתאימות. לא, הם מסודרים, כן. הם מסודרים. עכשיו, כשצהל עשה תוכניות לכיבוש תעלת סואץ ולהיכנס לשטח מצרים, אחרי כמה קילומטרים יש תעלת מים מתוקים. התעלה הזאת היא ברוחב של 10 מטר מדוד, ויש לה קירות בטון כל האורך. הפלישה, את המעבר תעלת סואץ, אין בעיה לעבור עם טנקים אמפיביים. טנק אמפיבי נכנס למים, יוצא מהצד השני, הוא מגיע למים המתוקים, איך יעבור אותם? הוא צריך גשר. עכשיו פנו אליי, תפתור את הבעיה. עשיתי גשר שהמפתח שלו הוא 10 מטר, הוא בנוי מקורות חלולות, מפלדה חלולה, הולובר, כאשר הבסיס העיקרי שלו הוא קורה של בערך 10 אינץ' על 8 אינץ', חלול, ובפנים נכנס עוד מוט אחד. עכשיו, כשבאים למים המתוקים, שולפים את המוט, את הקורה הפנימית החוצה, ויוצא שהוא מגיע לגשר, הוא שולף את הקורות החוצה, דוחפים את הגשר, הקורות נתקעים בצד השני, ואז דוחפים את הגשר ל... אתה קיבלת לצורך העניין הזה סרטוט מדויק של החתך ושל הזוויות של הזה, או שנאמרו לך, יש לך רק לגשר על 10 מטר? זה הכל. 10 מטר. עכשיו אני עשיתי 2 מטר קדימה, 2 מטר אחורה, כדי שזה תמיד יתאים את עצמו. עכשיו, הגשר הזה, הוא יכול להיות להיגרר אחרי טנק אמפיבי, יש לו מחלי ציפה. בין הקורות היו מחלי ציפה, שהוא נגרר אחרי הטנק, נכנס למים, צף, עולה לצד שני, הוא על עגלה כזאת, עולה על צד שני ומגיע לתעלה. אפשרות שנייה, להטיס אותו בהליקופטר. אתה זורק את המחלי ציפה, לוקח אותו בזה, מביא אותו למקום ומניח אותו. כמה שקל הגשר הזה? 4 טון. זה היה המקסימום האפשרי של היסור. עשינו ניסוי, זה עבד יוצא מן הכלל, עשו תעלה כזאת בצהלים, חפו תעלה כזאת, הניחו את הגשר וטנקים רצו עליו. עכשיו, הגשר לא היה משטח שלם, כדי לעשות במשקל, הוא היה ממוטות מוטות. כל חצי מטר היה מוט. במרווח כזה שהטנק יכול לרוץ וזה. איך קראו לגשר הזה? היה לו כינוי? זה לא מה שנקרא מישר, גשרון מישר. לא היה לו כינוי. ועשו רק אחד. רק אחד כזה? עשו אחד. כי גשרון מישר הוא, אני חושב, משהו יותר המוני. רק אחד כזה? רק אחד כזה. זה מה שאני הצעתי לניסוי. אני לא יודע על ייצור נוסף. עכשיו, עשיתי מערכת הסעה לדוברות. גשר הגלילים שבנה לסקוב, אני גם עסקתי בזמנו בייצור חלקים שלו, אבל היו דוברות להובלת טנקים, שתוצרת צרפתית. ז'ילואה. ז'ילואה. עכשיו, הדוברות האלה, היה צריך להביא אותם למים. אבל הם נסו על גלגלים, לא? הם נסו על גלגלים, אתה מדבר על... לא הז'ילואה. לא, אז זה לא הז'ילואה, אין כך. היו דוברות שמחוברות, מחוברות אחת לשנייה עם פינים, מין מיכלים כאלה. נכון, נכון. ולהם הרכבתי מהצדדים את אותם
הגלגלים, השרשרות, שהיו לעגלת החילוץ. לקחתי את אותו דגם, אותו ייצור, והעברתי ארבע גלגלים כאלה בארבע פינות, ואיתם הביאו לתעלה. כשפיתחו את האלמנטים הללו, שאפשר היה גם לעשות מהם גשר בסופו של דבר, עם תקיעת פינים, לא תכננו להם אמצעי שינוע? לא תכננו שאפשר יהיה לשנע אותם? תכננו אותם שהם קיבלו אותם במקום. במקום ושנוסעים אותם על מסעיות. כן, ודוחים אותם על טנקים. פה חיברו שש כאלה. שישה מיכלים כאלה, אחד לשני עם פיני ו... וזה נגרר על ידי טנקים או על ידי מסעיות רגילות או מה? כל אחד יושב על מסעית, על גורר טנקים כזה, כן? ידי גדול. גורר טנקים, ושמביאים לשטח, נגרר על ידי... עם הגלגלים האלה מחברים אותם. הגלגלים האלה גם כן מתחברים עם פינים. באותם הפינים שמתחברים עם זה, באותם הפינים מתחברים עם ה... אתה לא צריך לחבר להם מערכות נוספות בשביל לחבר את הגלגלים. עכשיו אני רוצה לדבר על זרוע ירי לטנק, לטנק מגח. זרוע ירי? זרוע ירי, זה נקרא קנת מקלע. קנת מקלע לטנק מגח. בזמנו מפקדים של טנקים היו נפגעים בגלל זה שהם היו חשופים בצריח. והרבה מפקדים נקבעים, והדרישה של חיל שריון, ברן בייחוד עבד על זה חזק, שהמפקד היה משהו יותר נמוך, והקנה תוכל לראות ירי קרקעי נורמלי רגיל, ירי לתלות קשר וירי אווירי. באמת שיהיה להם כל אפשרויות. האופיון הזה של חיל שריון נמסר לתחש, נמסר לחיל הנדסה, נמסר לפרופסורים, לפרופסור אחד בטכניון ושני דוקטורים. והם עסקו בפיתוח של הקנת מקלע הזה. שאלה, המפקד היה בזמן הירי, היה בתוך הצריחון, בתוך הצריח, או הוא היה חייב בכל זאת להיחשף אבל הוא קצת? הוא היה חייב להיחשף רק את הראש. אבל רק את הראש, קצת. רק את הראש, עם הוא הלך עם, גם עם... כן, קסדה. אוקיי. עכשיו, תחש וכל הפרויקט הזה עבד איזה שנתיים. עשו כל מיני דגמים וכל מיני פטנטים וכל מיני זה. לא קיבלו את הנתונים שלפי האופיון של דרישה של... של הגייס. ברן פנה אליי, הוא אומר, תשמע, החבר'ה האלה לא זזים, עסק לך במון זמן, אני חייב את זה מהר בצד הזה, קרוב ליום כיפור. בוא תראה מה אתה יכול לעשות. הלכתי, בדקתי, אמרתי, תשמע, אני לא מכיר את הנושא. הם כבר עובדים על זה שנתיים, כל אחד בתחום שלו, עשו דגמים, עשו דברים. תרד ממני. אז הוא אומר, לא עוזב אותך. אתה מוכרח... טוב, קיבלתי את האופיון שלהם. חשבתי על זה קצת. קצת הרבה אפשר להגיד, אבל לא יותר מדי זמן. לאחר חודש... הבאתי דגם לניסוי. מה הם עשו? לקחו ארבעה טנקים. על טנק אחד שמו את הדגם שלי. טנק שני של תחש, טנק שני של חיל הנדסה, וטנק רביעי של הקנה של הטכניון. יצאו לניסוי, יצא דוח ניסוי. אתה יודע, אתה יודע. אחרת לא היית מספר. כן. הקנה שלך היא מערד הכי טובה. מה היה החוכמה בקנה הזו? החוכמה בקנה הזאת, שיינתה על כל הדרישות של... בוא נשאל שאלה אחרת. במאה האחרים
מה הרעיון שלך שבאמת אפשרת לענות על כל הדרישות לעומת האחרים? כיוון הזרוע, תספר ככה פרקטיקה קצת. המיוחד הוא שבפעולה פשוטה של משיכת ידית, העסק מתרומם על ידי קפיצים, ומגיע לנקודה שאתה רוצה, ואז אתה נועל את המקום. אז אתה יכול להרים אותה, את הקנה, ולהוריד את הקנה כדי לירי האווירי, קרקעי ותלות קשר. זאת אומרת, היו שלושה מצבים לקנה הזו, לפי התפקוד, לפי הצורך, ואתה בפעולת מנגנון פשוט, פעולה פשוטה. לא כך פשוט, אבל מנגנון... שאפשר לעשות את זה בזמן קצר. אפשר לעבור משלושת המצבים, ממצב למצב. כן. ומה היה באחרים שלא היה בתוכנית שלך? פעולה הייתה קשה. יותר זמן, ולא קיבלת את ה... לא קיבלת זוויות לירי אווירי. זה לא קשה, היה קשה להגיע. עכשיו, הקנה שלי הייתה מתוכננת שהיא תתאים לכל הטנקים. גם למגח וגם לשוט. השוט אמנם טנק מיושן, הצנטוריון, כן? טנק מיושן, אבל צה"ל עוד היה בצה"ל בשימוש, והיה צריך לקנות קנה בשבילו. אחרי שיצא הדוח הזה, שהקנה שלי הטובה ביותר, אני קיבלתי הזמנה דחופה לייצר 200 יחידות. חיל הנדסה נתן לי כמה דרישות שלהם, של דיוקים, לפי הדרישות של חיל הנדסה, וקיבלתי הזמן להם 200 יחידות. עכשיו, קרא לי מפקד חיל הנדסה, חיים דורי. הוא אמר לי, תשמע, הקנה שלך אמנם הייתה הכי טובה. אנחנו עבדנו על הנושא הזה שנתיים. הקנה שלי הייתה בנויה בעיקרון של ציר, ציר שמתרומם. הקנה שלהם, של חיל הנדסה, היה מקבילית שמתרוממת. הוא אומר, אני מבקש ממך, בקשה אישית, לתכנן קנה בעיקרון המקבילית, לפי מה שאנחנו עבדנו עליה, שאנחנו לא נצא לגמרי מהתמונה. והוא אומר לי, תשמע, כדאי לך לעבוד איתי. תראה, אלוף, מפקד חיל הנדסה, אני אגיד לו לא. הסכמתי, תכננתי לו את הקנה, עמדה בכל הדרישות. ואז אמרתי לו ככה, תשמע, זה לא כלכלי כל כך לעשות שתי קנות. הקנה הזאת המקבילית מתאימה רק לטנקים השוטים. המגחים. הקנה שלי מתאימה לכל הטנקים של צה"ל. אין טעם לעשות גם כזה וגם כזה. הוא אומר לי, זה תשאיר לי, אני רוצה שזה יהיה לפי זה. טוב, תכננתי את הדבר הזה. הזמנה יצאה מחיל הנדסה. גם ה-200 יחידות האלה יצאו מחיל הנדסה. ייצרתי אותם. רגע, אתה אז היית... אפשר להסיב, אני שומעת את הראשים של מיה. רגע, אז אתה עובד, עבדת ב... איפה היית עבדת? אז בתעס או בפקר? אני עבדתי אז בפקר. פקר. בפקר. אז קיבלת הזמנה ל-200 כאלה ו-200 כאלה? לא, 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 לא. הקנה הראשונה שהייתה בזה, לא עשו, עשו אותם רק לצנטוריונים. אבל הצנטוריונים לא היו בקו הראשון של התעלה, אז עשו רק את ה-200 האלה. עכשיו, לא גמרתי אותם, ופרצה מלחמת יום הכיפור. אותי גייסו להילחם מול קלקיליה בזמן מלחמת יום כיפור. קלקיליה ביום כיפור? לא להילחם, אלא... להבטח. להבטח, כן. ולא עובר כמה ימים, באים בו מהר, אתה משוחרר, תגמור את הקנות לקו הראשון.
אז לקחתי פול מרץ ועשיתי תקנות. עכשיו, בתכנונים שלי, אני כתבתי בפירוש, בהזמנה של צה"ל, בהצעה שלי לקבל את ההזמנה, שהייצור והתכנונים עבור צה"ל בלבד, לא ניתן להעברה לשום מדינה זרה. אחרי כמה זמן בא לי אחד שייצר קנות אחר כך, אחרי כמה, שלוש שנים, הוא אומר, אתה יודע, אני קיבלתי שרטוטים מארצות הברית, מתורגמים לאנגלית, בדיוק הקנות שאנחנו עשינו, עם בקשה להצעת מחיר. הדליק לי נורה אדומה. כתבתי למשרד הביטחון הסברים, אמרו לי, אין לך שום זכויות בעניין הזה. לא הכירו בדבר הזה. למה? בסרטוטים של הצנטריונים, של הקנות הצנטריונים, אני לא הקפדתי על זה, כי ידעתי שזו כמות קטנה, אין למדינות זרות צנטריונים, ואף אחד לא ילך לייצר את זה למדינות זרות. ועל המגחים, אני הקפדתי שלא יקצרו. אז אמרו לי, אין לך שום דרישה, והם התכוונו לצנטריונים. שם התחלפו אנשים, לא יסתדרו. כתבתי עוד מכתב, אם לא תיתנו לי את כל הפרטים, למי מסרתם, למי מכרתם, אני אתבע אתכם. ותבעתי אותם. לקחתי את התיק, פניתי לעורך דין, יעקב כהן, שהייתי קשור איתו. אמרתי לו, יעקב, יש לך את הסרטוטים, יש לך את התיק, תבדוק אותו. אם אתה חושב שיש לנו קייס, הולכים על זה. מה שיוצא, אתה מקבל 20%. לא יוצא, אתה לא מקבל כלום. המשפט נערך 4 שנים. השופט הייתה הדסה בניתו. אני הזמנתי בתור עדים את צבי אלון, שהיה ראש מנהר בתקופה ההיא, את ברנד, שהכיר את הנושא, ועוד כמה אנשים שאני עבדתי איתם, חיל ציון, שאול נגר, סגן אלוף שאול נגר היה, הזמנתי את בתור עדים, ויצא דוח של בית המשפט, דוח עקרוני שמגיע לי, זאת אומרת שאני צודק בעניין הזה, ומגיע לי פיצוי. אני דרשתי $100,000. משרד הביטחון בפשרה הסכים לתת $5,000. אמרתי להם, 5,000 ממשיכים במשפט לקבל את זה. קרא לי השופטת, אמרת לי, תשמע, באופן עקרוני, אתה זכית במשפט, אבל עוד אין פסק דין סופי. אני מציע $20,000, ואני אציע את זה גם למשרד הביטחון, שיעלו את המחיר מ-5,000 ל-20. עכשיו, אם אתה לא מסכים, נצטרך להמשיך במשפט. אם תזכה, תקבל את כל הוצאות המשפט ומה שאתה דורש. תצטרך להביא מחברת קרייסלר בארצות הברית, שהיא קיבלה את הייצור. למעשה צה"ל הזמין את הטנקים עם הקנות כבר מוכנות. תצטרך להזמין עדים מחברת קרייסלר, לשכן אותם בארץ, לדאוג לכל ההוצאות שלהם בזמן המשפט, וזה יעלה לך הון תועפות. אם תזכה, תקבל את הכל בחזרה. אבל לא בטוח שתזכה. היות והשופטת הציעה לי את ה... אני לא יכול לסרב לה. שאם הייתי מסרב לה, אז גם המשפט היה כבר... אמרתי לה, אוקיי, קיבלתי את ההצעה. קיבלתי $20,000, נתתי לעורך הדין 4,000, והכל הסתדר בסדר. אז עכשיו אנחנו יכולים לשתות תה
הודות לזה. כן. פתאום תעתה כסף מלבד שכר עבודה, ובשביל זה היה... אוקיי, מה הדבר הבא? זהו, אפשר. אחרי שאני קשרתי קשרים במשרד הביטחון, הלכתי גם למכרזים לקבל ייצוא. הלכתי למכרז של תעלות קשר, את הקשתות של, של, של תעלות הקשר. זה היה עשוי מפרופיל אומגה, מקופף בצורה. עכשיו, את המכרז הראשון, הקודם, קיבלו סולל בונה, בגיברה. הם הצליחו לעשות 200 יחידות ביום. הם עשו מכונה עם הידרולית וזה. אני מניתי מכונה הידרולית לכיפוף תעלות קשר האלה, שפועל מכניס את הפרופיל למכונה, בלחיצה אחת שתי זרועות מכופפות אותו, וזרוע שלישית, צילינדר שלישי, זורק אותו החוצה. מכופף וזורק החוצה. המכונה הזאת עשתה למעלה מ-1,500 יחידות ביום. גיברה ישר ירדו מהעסק ואנחנו קיבלנו את כל ה... על איזה תקופה מדובר? זה התקופה של הקו בר לב או התקופה שאחרי מלחמת יום כיפור? אחרי מלחמת יום כיפור. זאת אומרת... אחרי מלחמת יום כיפור. הבנתי. המפעל שעשה את זה, זה מה שזה הייתה מסגריה שאני העליתי אותם, הוא עשה לי את כל העבודות, שני אחים, שהם היו במסגריה מסכנה קטנה, וקיבלו מגרש בכפר סבא, והם קיבלו את כל העבודות, אז בנו מפעל, והיה לי הסכם איתם שאני מקבל את זה, ואני מקבל 10% מהייצור. הם שילמו תקופה אחת, ואחר כך אמרו, מספיק. אז ניתקתי איתם את הקשרים, לא קיבלו את העובדות ממני. מה, לא היה הסכם כתוב? לא, היו חברים, היינו חברים. עם חברים לא עושים עסקים. זה לא. אחרת זה סוף החברות. כן, עכשיו, אני רוצה להראות לך צילום. תראה. העיקרון של עגלת החילוץ של הטנקים. העיקרון של? של עגלת החילוץ. עגלת החילוץ, כן. איך... אז מה שתיארת קודם, אתה עכשיו מראה לנו בסרטוט. כן. כן, הנה אתה תיארת את זה באמת. אני מחזיק ואתה תצביע. אני מחזיק ואתה תצביע. זאת הגלה. עם הגלגלים, עם גלגלי השרשרת. עכשיו, על הגלה יש המשטח הזה, שהוא מתרומם הידרולית. יש לו צילינדר הידרולי. פה, שפה נפתח. והוא מתרומם, הוא מגיע למצב הזה. עכשיו, הטנק הגורר, שגורר את הגלה מפה, מנתק את עצמו, מתחבר לכבל, שהכבל הולך על גלגל, על עמוד גלגלת, הולך לטנק הנגרר שקשור לגלגלת הזאת, והוא קשור פה לטבעת הזאת. מי קשור? הטנק? לא, לא, הכבל. הכבל. הכבל הולך מפה. כן, מפה. נקשר לטנק הנגרר. ברור. הולך להנה, וזה. עכשיו הטנק... כשהוא עובר דרך הטבעת, דרך... פה יש...
לא, לא, הוא פה קשור, הוא קשור... הבנתי, טבעת, הוא קשור עם פין. קשירה, כן. קשור עם פין. כן. פה יש גלגלת. ברור, ברור. בעצם הכבל הזה עובר פה עם הגלגלת ונמתח... עכשיו, כשהטנק נוסע קדימה, מה שנמצא פה חייב להתקמר, כי זה, פה זה שניים לאחד ופה נכון, זה אחד. נכון, נכון. הוא עולה למעלה, כשהוא מגיע לנקודת האיזון, הוא מתחיל לרדת. ואז הצילינדר ההידרולי משמש בלם שלא יפל פעם אחת. אז הוא מגיע למקום, מתחבר בפין, בפין ונוסעים. ופה מה יש בקצה הזה? מתאם, מה זה המתאם? גלגלת, גלגלת. זה גלגלת פשוטה? גלגלת שמחובר עם כבל לבב של של הטנק. של הטנק. הבנתי. עכשיו, כל טנק קרבי עולה, בלי שרשרות, בכל מצב, עולה למעלה תוך 5 דקות. עכשיו, זה הפך להיות... העגלה הזאת הפכה להיות ציוד תקני בפחחים, לא בפחח, ביחידות חילוץ של מה? של חיל חימוש? כן. כל עגלה כזו? של חיל הנדסה. של חיל הנדסה. חיל הנדסה, לא חימוש. חיל הנדסה של הגייס. זה חיל חימוש בעצם. זה חימוש. לא חיל חימוש. אנשי החימוש שנותנים את התחזוקה. כן. מהעגלה הזאת יש גם כסיפור. מה? אני הצטרתי דגם אחד. עם הבטחה שייתנו לי את הייצור. המנדל שעבדתי איתו בחברת, חברה שסיפקה לי את המערכות ההידרוליות, מצלצל למרחיים, אתה יודע שנטע סירני מזמינים אצלנו את החלקים. מה התברר? שמשרד הביטחון נתן להם ללא מכרז 6 עגלות לייצור, בלי שאני אדע מזה. אמרתי להם, מה זה? על זה לא כתבתי זכות השימוש וכל הדברים האלה וזה. אז אמרו לי, אל תדאג, אני אתן לך עבודות אחרות. אז קיבלתי עבודות אחרות. למשל, מפעל בקריית מלאכי ייצר עבור צה"ל מגיני שריון לטנק מגח על פילטרים של השמן, שהיו נמצאים בחוץ. הוא עשה 200 יחידות, 200 זוגות. הלכו להרכיב, הכל פסול. הכל פסול, לא מתאים. איך זה קורה? משרד הביטחון סיפק להם את הפלטת שריון, שזה היה חומר של צה"ל. אז קיבלתי את העבודה הזאת, אמרו לי דחוף, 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 זה תעלה וזה. עשיתי שלונות כמו שצריך. בדקתי קודם כל לאן זה מתחבר, לא שמחתי לסרטוטים שלהם. וייצרתי תוך זמן די סביר, 200 יחידות, זה היה קופסאות כאלה משוריינות, וסיפקתי את זה צהר. זה בערך עבודות שעשיתי לצהר. יפה. פיתחת עוד דברים ככה שלא יצאו לפועל? בקשות, דרישות, הכל היה לשריון, לתחום השריון שאתה פיתחת? לא רק, לא רק. יום אחד מגיע אליי מנהל הייצור חוץ של חברת סולטן. הם עשו תותחים נגררים. שמכרו אותם לאיראן. אמרו אליי, אתה יכול לעשות מוטות רטע לתותח. כשהתותח יורה, אז הקנה מתחלק על מוטות רטע וחוזר למקום. זאת אומרת, מוטות הידראולים כאלה. כן. היה צריך חומר מאוד מדויק, אורך 2 מטר, קוטר 30 מילימטר, מצופה כרום כדי שלא יחליט, מפלדה מחוסמת, היה צריך דיוק מרבי, הם הזמינו 60 יחידות כאלה להרכבה הראשונה, הלכו להרכיב,
מוטות עקומים. לא הולך. הזמינו, זה היה ייצור גרמני מגרמניה. הזמינו מהולנד, דחוף עוד פעם, וכל החלקים של התותחים היו מוכנים להרכבה. שוב פעם מגיע משלוח מהולנד, הכל דפוק. בוא אליי, אתה יכול לייצר, אני הבאתי על פקר פלדה, הכרתי את התהליכים של ייצור מוטות, ייצור פלדות. אמרו לי, אתה יכול לייצר? אמרתי לו, כן. טוב, אנחנו נביא לך חומר. איזה חומר תביאו לי? 32 מילימטר, לא 30. ואתה צריך לחות אותם ל-30, ו... ראיתי, זה לא שיטת העבודה. אמרתי, אני אספק לכם את החומר. חומר בדיוק כמו שאתם רוצים. 43-40, SA 43-40. אני אספק לכם את החומר. וניתן לכם לבדיקה את החומר, אם הוא מתאים או לא. נתת להם קטע לכל מוס, חתיכה חתכתי, בדקו את החומר, אישרו אותו, וייצרת להם 3 יחידות לדוגמה. בא בוחן שלהם, בודק, עשיתי את זה בחברת פקר פלדה, כמובן באישור של ה... עכשיו, כמה אתה רוצה בשביל המוטות? אמרתי, 170 שקל. לא שקל, לירות היה לירות. טוב, אתה בטוח במחיר? אמרתי, כן. אני עשיתי חשבון שזה עולה לי בערך 80, ואני מרוויח איזה מספיק לי. צחקו עליי. כן. לא, עשיתי 3 יחידות. בא בוחן, בדק. הכל פיקס, הכל עומד, לא זז. מה הייתה השגיאה של האחרים? השגיאה של האחרים שלקחו מוט וחרטו אותו, והיו לו מתחים פנימיים, ולא היה בעיה איך ליישר אותו. ופקר פלדה הייתה מכונה שאני שיפצתי אותה והכנתי אותה לאישור מוטות. והשתמשתי במכונה הזאת. ולקחתי את המוט 30 מילימטר, משכתי אותו בטבק הזה, קיבל את הקוטר המתאים, ואחר כך השחזתי השחזה הראשונה, נתתי לציפוי חום, אחרי הציפוי חום עוד פעם השחזה, עשיתי מתקן מיוחד, אם הוא קצת עקום, ליישר, ויצא הכל 100% בסדר. בא בוחן, בדק, הכל טוב. הוא מסר את הדוח הזה בסולטם, הם לא האמינו, שלחו את הבוחן הראשי שלהם. ואז הזמינו אצלי 60 יחידות של... הזמינו 60 יחידות במחיר 170 לירות יחידה. בא הבוחן, הוא אומר לי, תגיד לי, כמה לקחת? בשביל זה אמרת משהו? אתה משוגע. אתה יודע כמה הם שילמו? והכל פסול, $450 יחידה. טוב, אכלתי את הלוקש, ובזמן הבא אמרתי למנהל הייצור של... יצור חוץ, אמרתי לו, תשמע, אני נתת לכם הצעת מחיר מאוד זולה והפסדתי כסף, אבל למדתי על זה. עכשיו אני רוצה $400. וקיבלתי, ברצון. בטח. והם במשך 10 שנים הזמינו אצלי כל שנה 60 יחידות. סבבה. ועד היום יש לי במחסן 24 יחידות מהייצור האחרון, שתמיד עשיתי קצת יותר. שאולי הפרסים יבקשו עכשיו, אז תהיה לך למה לתת להם. כן. 10 שנים. כן. עכשיו, מטאס, שלחו אותי לפרס. הייתי שם 3 חודשים. העבודה, הקמת מפעל לייצור טילים ארוכי טווח, מה שאנחנו עשינו בטאס,
מחרנו לפרסים, בזמן השח. ירדתי עם חבר לאיראן. זה היה באזור קרמן, בדרום, בדרום הזה, זה שעתיים נסיעה מקרמן. יתרו לנו שטח, שטח יותר גדול מתל אביב. גידרנו אותו, הכנו אותו. בתוך השטח הזה היה איזה בניין של שתי קומות, שזה היה צריך להיות הבניין של המשלחת שתגיע. הכנו את הבניין הזה לקבלת המשלחת. מילאנו אותם את הזה, עשינו מטבח ומיטות, וסידרנו את החדרים שאפשר לקלוט את זה. ורצה גורל והגיע חומני, ואנחנו ברחנו ברגע האחרון. אז לא הספקת, לא הספקת להתקין את המפעל שם. לא הצלחנו להקים את המפעל, אבל טאס קיבל 2 מיליארד דולר. הוצאות הקמה של המפעל שלא הקים. לא שלא הקים, אנחנו הקמנו את זה ברמת השרון, היה הכל מוכן. הבנתי. הכנו אותו, אבל לא שלחנו. כן? אז הם שילמו מקדמות. והגיע לזה, ועד היום חייבים לנו את הכסף הזה. חייבים לכם. או חייבים או לא חייבים. לא עשו שימוש במפעל הזה? בחלק כן, אבל לא... יפה. בוא תספר עוד איזה עלילות מעניינות, ככה... עכשיו, עוד עלילות. עלילות שקשורות לביטחון. כן, את הקנות של המקלעים. אני קיבלתי אישור ייצוא למדינות זרות, ידידותיות, שאני יכול לייצר להן, למכור להן. מדינה, אחת המדינות הייתה איראן בזמן השח. נפגשתי עם נמרודי, שהוא היה לו שם יד ורגל. זה אחרי שהוא גמר להיות נספח. לא, אחרי שהוא גמר להיות נספח, אבל היה לו שם משרד די רציני, והוא היה לו משרד בתל אביב, נפגשתי עם יהודה, והוא נתן את הפרטים של המשרד שלו באיראן. נסעתי עם דוגמה, למעשה הכנתי כמה דוגמאות, לעוד ארצות, אבל עם דוגמה אחת נסעתי לאיראן, הייתי צריך לפגש עם מנהל התעשייה הצבאית שלהם. אני... ונסעתי לשבת בטהרן שבוע, ואחר כך הייתי צריך להמשיך לתאילנד ולסינגפור, שגם להם על זה. אז שלחתי עם הדור הדיפלומטי את הקנות לתאילנד ולסינגפור, ואני מחכה יום, יומיים, שלושה. בטהרן. בטהרן, אמרו לי, השגריר שלנו בטהרן, הוא צריך להפגיש אותך עם הנספח הצבאי. מי זה היה? לוברני? אני לא זוכר את השם. קיצור, אני מחכה יומיים. בסוף באתי לנמרודי, אמרתי לו, העסק לא זז, אני צריך להמשיך לסינגפור. הוא הרים טלפון למנהל התעשייה הצבאית, תוך שעה היינו שם אצלו במשרד. בעניין מפואר, משהו לא מלא מזה. אז אנחנו יושבים, אני מראה לו תקנות, את הכל, הוא אומר, מה המחיר שלך? אומר לו, 250 דולר יחידה. זה היה מחיר לייצוא. אז הוא אומר, אני מוכן להזמין אצלך 1,000 יחידות, אבל אתה, לפני הזמנה, צריך לתת לי 20%. אמרתי לו, 20% זה לא הרווח שלי. אני מוכן לתת לך כמה שתדרוש, אבל לפני זה תיתן לי מקדמה של 50%. אז הוא אומר לי,
אם זה לא רווח שלך, תכפיל את המחיר. אין בחייה. במקום 250, קח 500 דולר, תיתן לי את ה-20%, וזה, אמרת, עשינו עסק. תן לי מקדמה של 50% על ההזמנה, וזה אומר, לא, אתה תשלם לי קודם. אמרתי לו, זה לא הולך. ולא עבר הרבה זמן, והייתה הפיכה, ונגמר הסיפור. הנה, אתה רואה מה הסיבה להפיכה. כן. עכשיו... אף אחד לא צדיק. כן, עכשיו נסעתי לסינגפור. כן, מטהרן, לא מטהרן, לפני שנסעתי לטהרן, אני מצלצל לתמר, לאשתי, ואני אומר, תשמעי, אני הולך לנסוע למזרח הרחוק כמעט לחודש ימים. בואי תצטרפי, מה, אני אסע לבד? אז היא קנתה את העניין הזה, ואני הצטרפה איתי. ובסינגפור הצלחת לעשות עסקים? בסינגפור קיבלו אותי כמו מלך. נתנו לי קצין סיני שטיפל בזה. וקיבלו, נתנו לי בית מלון. הכל. קיבלו את הקנות, ולא שמעתי מהם שום דבר אחר כך. כנראה שהם העתיקו את זה. ומשרד ביטחון, לא היה אכפת לו. אז סינגפורים באותה תקופה היה רק צנטוריונים. שבעה צנטוריונים, נגד מי מלחמים. אז או שהעתיקו את זה, או שיצאו, אני לא יודע מה יצא מזה. כלום, ולזמנה לא קיבלתי. טוב, אבל שבעה צנטוריונים, כמה אפשר היה כבר להרוויח? כן. וב... בתאילנד? תאילנד? בתאילנד לא, לא יצא כלום. לא יצא כלום. לא. אז הרווחתם טיול. כן. טיול, עשינו... יפה. עשינו טיול לסינגפור, לתאילנד, ל... אז כמה זמן היית סך הכל בטאס, וכמה זמן היית בפקר? בטאס הייתי בטאס במחתרת, כבר סיפרתי את זה. מה? בטאס הייתי בטאס במחתרת. כן. לפני קום המדינה. כן. חמש שנים. כן. בפקר עבדתי 8 שנים. בבורמה הייתי 2. בטאס העכשווית שזה, עבדתי 20 שנה. 20 שנה היית בטאס. כן. זה הפרויקט. על העבודות בטאס לא דיברנו. איזה? על עבודות בטאס. לא. ספר. אנחנו מדברים על התקופה של ה-20 שנה, כן. טס מדינת ישראל, לא טס מחתרת. מדינת ישראל, כן. כן, אספר. אני, כן, בייצור הקנות, לפני זה, בייצור הקנות, משרד הביטחון, אחרי מלחמת יום כיפור, היה לחץ נוראי, היו צריכים לספק מאות, אלפים קנות לכל הטנקים בצהל, ופנו אליי, אמרו לי, תפקח על הייצור. אנחנו מוצאים מכרז ל-2,000 יחידות, ורוצים לעשות זה בזמן הכי קצר ל5 הטנקים, ורוצים שאתה תפקח על הייצור, בכמה מפעלים שאתה תציע, מי מפעלים. אז אני בחרתי 10 מפעלים בארץ. מהצפון, מאשת אילון, בקיבוץ אילון, בחיפה, ביזור היו כמה מפעלים, בכפר עיצון היה מפעל אחד, וכל אחד קיבל את הכמות שהוא היה מסוגל לייצר, ואני נסעתי בין כל המפעלים, כל שבוע עשיתי סיבוב בכל המפעלים לראות מה... יש כמה חלקים שהזמנו במשותף לכולם, שלא כל אחד יתחיל לעסק עם בורג, עם זה. אז אני ריכזתי את כל הדברים האלה, ותוך 4 חודשים סיפקנו את כל הקנות לצהל. ואני קיבלתי מהם 1%. מספיק. אז זה היה במסגרת עבודתך בטאס? זה היה... לא, זה היה לפני. לפני? לפני. כשאני גמרתי עם פקר פלדה, אני פתחתי מפעל לייצור חלקי חילוף.
לטרקטורים, זה מפעל שפשט את הרגל שאני התלבשתי עליו. ושם ייצרתי גם חלק מהקנות, שם ייצרתי חלקי חילוף לטרקטורים, אינג'קטורים, זאת אומרת, תושבת שלי אינג'קטורים לטרקטורים, ועבדתי שם שנה וחצי. המפעל הרוויח מצוין, אבל העבודה לא עניינה אותי. ממפעל מפסיד יצאנו אחרי שנה ברווח גדול, ואני ראיתי שאני עובד יום ולילה, דואג למשכורת לפועלים בראשון לחודש, דואג לתשלומים לבנקים וכל הזה, מקבל משכורת, כזה, הכל הולך על, כמובן, רווחים, הולך חלק למס הכנסה וכל זה, ועבודה לא מעניינת, כל הזמן בייצור, זה שום פיתוח, אני עבדתי, רציתי לעבוד בפיתוח, ואז חבר שלי שעבד איתי בטס במחתרת, פנה אליי, אמר, תשמע, מקימים מפעל לייצור טילים, דבר חדיש, חדש, בוא תצטרף, ועשיתי את זה ברצון. פה ברמת השרון. זה התחיל בתל אביב, הקים אותו, את המפעל הזה הקים, אם שמעת עליו, אורי אבנטוב. בחור מאוד מוכשר, עם ראש, כל הזמן הוא חושב על המצאת דברים. והיה תענוג לעבוד איתו. והמפעל בתל אביב נסגר, זה היה בנחלת יצחק? בנחלת יצחק, אבל לא במפעל של כן. טס. על יד זה, הוא היה, עבד שם איזה חצי שנה, עד שהקימו, הזמינו מבנים, מבנים מפח, שתי קומות, שמרכיבים אותם מהר מאוד. ברמת השרון, הקים אותו ברמת השרון, זה על יד, הוא נמצא על יד המבנה ההנהלה של הטס. ותוך פחות משנה שהיינו בתל אביב, עברנו לנו. אז בוא ספר על העבודה בטס. בתחילה עבדנו בפיתוח מרומים. בכל מיני, תן לי להוציא רק את ה... משדרת? אני רוצה להוגיות, בפירות. עוד לא. את משדרת? כן. אז זהו, אז התחלתם במרומים. התחלנו בפיתוח מרומים. זה המפעל עשה, פנת, לי לא היה כמעט קשר עם העבודה של המרומים. צה"ל קיבל את הטיל דרגון, שהוא היה טיל ירי קרקעי, נורה מכתף, לטווח של 1,000 מטר. זה היה מיועד, זה הטיל אמריקאי, שהיה מיועד לג'ונגלים של וייטנאם. לצה"ל הוא לא כך התאים, כי פה אין ג'ונגלים, והטווח צריך להיות יותר ארוך, אבל לא הארכנו את הטווח, אלא הייתה דרישה בצה"ל שהוא יהיה במוצבים, ותהיה לו חצובה עם מערכת ירי לילה, שיהיה קל לכוון ירי לילה למרחק סביר, וזה. ואז פיתחתי את החצובה הזאת. לראות את התמונה. כן. יפה.
אז החצובה נושאת את האמצעי ראיית לילה, מה זה, שפנפן? זה... כן. זה מגבר אור כוכבים, או שזה, מה, המערכת הלילית? זה פיתח את המערכת הזאת, פיתח רפאל. רפאל או אלו? רפאל. אוקיי. אז אתה פיתחת את החצובה. אני פיתחתי את החצובה ואת כל הרכבות של המערכות האלה. עכשיו אנחנו קיבלנו מצהר הדרגון היה טיל מיושן. צהל קנה אותו בארצות הברית, והרבה חלקים שלו פג תוקף. והיינו צריכים לפרק אותם, לבדוק מה עובד, מה זה, חלק להחליף. ואז הקמתי מפעל לשיפוט טילי דרגון, בתת פה ברמת השרון. עבדנו על זה כמעט שנתיים. זה היה צריך מבחינת ביטחון, להוציא את הראש הקרבי, פירוק והרכבה של הטילים מהוחלפת חלקים. עסקתי גם במפעל הזה בגיוס עובדים. זה היה מפעל חדש, וגייסנו בחורים צעירים לעבודה שחיפשו עבודה. העבודה הזאת הייתה, היו צריכים לעבוד די נקי ומסודר. למשל, כשגייסתי עובדים, אני הסתכלתי עליו, אמרתי לו, תראה לי את הידיים שלך. הסתכלתי על הידיים שלו, אני אמרתי, הבחור הזה הוא לא נקי, הוא לא מסודר. תראה לי את האוטו שלך. אני רואה, אני נכנס אוטו בסדר נקי, ואתה יודע, הבחור נראה טוב, קדימה לעבודה. בחור עם אוטו מלוכלך וזה, הוא גם את העבודה יהיה מלוכלך. אז כבר מיינתי את אלה גם כמובן ברעיון אישי, ואספתי קבוצה די נחמדה. אז פה עבדנו איזה שנתיים בשיפוט של כמעט 3,000 יחידות. אחרי זה... הפסקה. הוא היה גם חבר שלי יחד מהקבוצה של ברן. כן. קראתי אותו טוב, הוא אומר, חיים, תשמע, אנחנו חברים, אני לא יכול... אתה משוגע, אני לוקח עבודה פלוס רווח, 50% רווח מספיק לי. נכון. מה אני עשיתי? אני ייצרתי את הדבר הזה בחישול. לקחתי חתיכת פלדה קטנה, והרבצתי מכזה, זה קיבל את הצורה, ואחר כך רק עיבוד קצת, וגמרתי את הסיפור. צ'יק צ'ק. אחרים לקחו גוש שלם, התחילו לחות ולחות. אז... טוב, אנחנו ממשיכים. אז היינו בתקופה שאתה בתעס. כן. אז סיפרת על החצובה, על השיפוט הדרגון. שיפוט של הדרגונים. שיפוט הדרגונים. כן. אחרי שיפוט הדרגונים, הייתה דרישה של צה"ל לשפץ את טילי עורב. טאו. טאו. הטאו זה טיל למרחק של 3,000 מטר בערך. יש לו ראש קרבי 5 אינץ', כשהטיל עצמו הוא 6 אינץ'. הראש הקרבי יותר קטן מהקוטר של הטיל. הוא נמצא בתור זביל. בתעס מלטם, פיתחנו רש"ק. כן, החדירה של הטיל האמריקאי הוא 350 מילימטר מקסימום פלדה. וזה לא פגע, זאת אומרת, לא השמיד טנק רוסי T-62. אנחנו פיתחנו ראש קרבי שהקוטר שלו 6 אינץ', כמו הקוטר של הטיל עצמו, עם מטען חלול כמובן,
והחתירה שלו הייתה 800 מילימטר פלדה, שתבדת שריון. בניסויים לקחנו 20 פלטות של 40 מילימטר, אחד על השני, והוא חדר את כולם. ואז קיבלנו מצהל לשפץ את טילי הטאו. להחליף להם את הראש. היינו צריכים להחליף את הראש, להוציא גם כמה חלקים שהם שוב פעם פג תוקף, ואז הקמתי מפעל לייצור השיפוט הזה, לצורך השיפוט הזה. ייצרנו את הראשים הקרביים, את כל הזה, את העבודה די גדולה. היו בערך 5,000 יחידות, וזה לקח כמה שנים, 3 שנים, אני חושב, שעבדנו על הנושא הזה. וסיפקנו את הטילים המשופצים לצד, שיפוץ כזה טוב ל8 שנים הבאות, וזה גמר. נושא נוסף, אז לאיראן סיפרתי. כן. במלטם. אתה יכול טיפון את ימינה עם הכיסא, אז זה טיפה ימינה. פנטסטי. במלטם פיתחו פגז של 160 מילימטר שהוא מתביית על קרן לייזר. האמריקאים גם פיתחו פגז כזה, אבל אחרי כמה זמן, כמעט מקביל איתנו, הם ירדו בנושא. זה הקופר-הד? קראו לזה קופר-הד, לא? קופר-הד זה המטען חלול. זה מטען חלול. מטען חלול זה קופר-הד. הוא בנוי מהקופר-הד. אבל הוא מתביית על קרן לייזר, צריך להיות או מהליקופטר, או מאיזה גבעה, או מאיזה קרן לייזר שהולך למטרה, והתותח יורה, מתביית על קרן לייזר ויורד למטרה. זה, אמרת 160 מילימטר זה קוטר של מרגמה. לא. 175 או 155? 155, לא 160. 155, כן. יורד על קרן לייזר, יורד למטרה. עכשיו, במערכת כזאת, בפגז יש אופטיקה, יש אלקטרוניקה, יש המון יחידות שחייבים לבדוק אותן אחרי הייצור, שהם עמדים בתאוצות של הירי. עכשיו, יש שתי שיטות לבדוק את ה... שיטה אחת, מרכיבים לו מצנח, התותח יורה, ואחרי הירי נפתח המצנח והפגז יורד ועושים אותו. לך תחפש אותו, את הפגז, זה סיפור מסורבל ולא לא יעיל. בחוץ אתה צריך לעשות כמה ניסויים, הרבה ניסויים עד שאתה גומר את הפרויקט הזה. אמריקאים בנו מתקן השבה רכה, נקרא, יורים לתוך מים, והפגז נעצר אחרי 60, 70, 80 מטר. עכשיו, מנדס שלנו היה בארצות הברית בניסוי כזה, ראה את המתקן, אבל הוא מנדס אלקטרוניקה שלא מבין במכניקה כלום. הוא הסביר לי בערך איך המתקן עובד, שיורים בתוך אמבטיית מים עם מסילות, אבל תכלס לא... עכשיו, אי אפשר להתקדם עם הפרויקט בלי המתקן הזה. הנהלת המפעל שלנו, של מלטן, פנתה למהנדסים בתעס, שיקבלו על עצמם לפתח את
לתכנן ולהקים את המפעל. אף אחד לא קיבל על עצמו. פחדו לנתונים, אין זה. פנה למנהל המפעל, אמר לי, אתה מוכן לבדוק את הנושא אם אתה מסוגל לעשות את זה? אני פרויקטים כאלה אוהב. אמרתי, קדימה, לוקח על עצמי. אספתי נתונים, ראיתי איזה כוחות פועלים על פגז כזה, ולקחתי סרטטת. נתתי לעבודה כל כמה, איך לסרטט, מה לעשות, איך לעשות. יש שם המון עבודה. אורך המתקן רצה 72 מטר. הוא היה צריך להיות מותקן בתוך אמבטיית מים. עכשיו, הפגז שהוא נורא מהתותח, הוא צריך להיכנס באיטיות למים. אתה לא יכול לראות אותו ישר בכל הקוטר שלו. זה כמו לראות בתוך קיר בטון, אם אתה יורה בתוך מים. הצירה היא פתאומית. אז הירי צריך להתבצע בסנטימטר אחד מעומק המים, הפגז מתחיל להיכנס אליו, ולאט לאט הוא מתקדם עד שהוא נכנס לחצי מהעומק שלו, מהקוטר של הפגז, ואז לעצר. עכשיו, בשביל להגביר את כוח העצירה, קצה הפגז הוא לא קוני, לא שפיצי, אלא הוא כאור. ככה שהוא נכנס למים, המים נכנסים וחוזרים בחזרה. וזו הסיבה שאתה... בוא תראה, הנה זו התמונה, סדרת תמונות שם מאחור. זה הניסוי. זה בניסוי. איפה זה מצולם? בניצנים? זה נמצא בינת. בינת? ינת, ליד יבנה. כן, כן. לפני ניצנים. כן, כן, ליד יבנה. שם בנינו את המתקן, בינת, לבסיס חיל אוויר. פלמחים, על יד פלמחים. כן. בסדר? אוקיי, וזה השני. עכשיו, זה המתקן, אתם רואים אותו לפני הירי, שהתותח עומד פה. היה חשוב מאוד שהוא יעמוד בגובה מאוד מאוד מדויק. זה סיפור, תכף. עכשיו, מדבריך הבנתי, עכשיו, למה הוא נכנס לתוך, תספר על הרעיון. עכשיו, התכנון הוא כזה, אני עשיתי שישה מתקנים שכל אחד מהם הוא 12 מטר אורך, עשוי מאמבטיה, מפלדה של 10 מילימטר עובי. עכשיו, באמבטיה נמצאים הנושאים של הקורות שדרכו עובר הפגז נורא לתוך ארבע מסילות שהתחתונות קבועות והעליונות מתכוונות עם בורג של 2 אינץ' קוטר. כל מטר יש מערכת של הכוונה כזאת. המוטות שמובילים, התחתונים הם 2 אינץ' מרובע, נת 50/50, העליונים הם 4 אינץ' על 2 אינץ', יותר גבוה. למה יותר גבוה? שם יש הברגה שמחזיקה, שהבורג המתכוון תופס אותו. עכשיו, אני בניתי אותו ככה שהוא יהיה מתאים לשלושה סוגי פגזים. 105, 155 ו-203. אתה יכול להזיז את הזה ולכוון אותו.
את התותח מתקן מיוחד של שהתותח יושב עליו ואפשר להרים את התותח ולהוריד אותו. זאת אומרת, הקנה הוא כזה, אבל הוא יכול להתכוון ככה, אבל אני צריך שיתכוון ככה. כן, הוא חייב להיות הוריזונטלי בדיוק. בדיוק לזה. הוריזונטלי. עכשיו, עשיתי מתקן מדיד שהוא תפוס על הקנה, נכנס בתוך הקוטר של הקנה, והוא נכנס לתוך המתקן. ‫אז אתה רואה שהוא ישר. ‫עכשיו, גם כיוון של המובילים, ‫אתה צריך כל מטר לכוון. ‫עכשיו, אסור שיהיה מרווח גדול ‫בין הפגז והמובילים שלו. ‫אחרת הפגז עושה בלוטינג, נקרא. ‫הוא מרטט. ‫-מרטט. ‫מרטט, והוא יכול להראות לך את הכול. ‫זה קורה כוחות אדירים. אז צריך להיות מקסימום 2 מילימטר מרווח בין הפגז, בין הקוטר של הפגז והמובילים שלו. אז המדיד הזה, נעשו איתו לאורך כל המתקן. עכשיו שיפוע. כדי שהמתקן ייכנס לזה, הוא צריך שיהיה לו שיפוע. זה עם קרן לזר, אנחנו בדקנו איזה שיפוע לתת. ‫כשהוא יגיע ל-60 מטר, ‫הוא יגיע לחצי קוטר הפגז. עכשיו, ‫וזה היו מים רגילים ‫או שזה מים עם תמיסה מסוימת? ‫לא, מים רגילים. ‫-רגילים. ‫עכשיו, בתחילת המתקן, ‫כדי שהמים לא ישפכו, ‫היה דיקט. ‫דיקט שנכנס בתוך מסילות של גומי, והפגז מרסק אותו, וגם בצד בסוף גם כן, אותו דבר. עכשיו, כשגמרתי את התכנון, הדרשתי, שם היה בערך 70 טון פלדה. כל העסק הזה 70 טון פלדה. היה די יקר כל הפרויקט הזה. ‫אמרתי לשים מתקן בתוך מים, ‫פלדה, אחרי כמה זמן ‫הברגים מפסיקים לעבוד, ‫אתה לא יכול לכוון, ‫אתה לא יכול שום דבר. ‫אז באתי לנהל המפעל, אמרתי לו, ‫אני בתכנון שלי הכול מגולבן, ‫לא, בלי חוכמות. ‫זה מלא את, את המחיר של המתקן ‫כמעט בשליש. ‫עכשיו, הברגים, לפני הגלבון, צריכים להיות קצת יותר קטנים בקוטר, כדי שהגיוון יהיה, זה גיוון חם. אז הוא אומר, לא, אני לא מוכן שתשקיע עוד שליש מהמחיר בגיוון. ודרך אגב, המנהל הזה הוא חבר קיבוץ מאגן מיכאל, פסח, זבולון פסח, אתה שמעת עליו. אז אמרת לו, אתה לא מוכן לגיוון, קח את הסטוטין, תתן מישהו אחר להתעסק עם זה. ‫אני לא מוכן לגמור את המתקן ‫באחריותי, לא מגולבן. ‫טש לו את הסרטים והלכתי. ‫חלק מהם קורא לי, ‫אומר, תעשה מה שאתה רוצה. ‫והלכנו לניסוי. ‫לניסוי הוזמינו מנהל התעס, ‫מנהל המפעל שלנו, ‫כל מי שהתעסק מסביב, ‫מנהל סולטם שהייתי ביתו בקשר. ‫הרבה, הרבה... ‫אתה הלכת לשם כמו תרנגול? ‫שאלו אותי, תגיד לי, ‫לא רואה לך פופיק בניסוי ראשון? ‫אתה יכול להרביץ בקו, ‫הכול מתפרק? ‫אמרתי, מה יכול להיות? ‫התפרק, התפרק. ‫הרביצו ירי ראשון, ‫הכול עבר בהצלחה. ‫כל הזה רצו, הביאו את הפגז שלם, מוכן. ‫הכול היה בסדר. ‫ופגז ראשון, נצרנו מעט תוספות. ‫אחר כך העלו את זה עד 8. ‫והאורך הזה של 72 מטרים ‫הצליח גם לבלום פגז עם טווח מוגדל?
תראה, פרה זה צפח מוגבל, אני צריכים להעמיק אותו קצת יותר, שייכנס יותר למים. אה, יותר למים. בעצם לא הערכת את התעלה, אלא אי אפשר להעריך את התעלה, התעלה היא קבועה. אז סידרת שהזווית תגדל. שהזווית תגדל. איך ידעת בכמה להגדיל, שזה לא... תראה, ירינו, ירינו. לפעמים הוא עבר את המתקן ועבר לצד שני. אז יקטע, אז... אז לא קרה שום דבר, אז אתה סוגר מחדש ממלא מים. בדיוק, שמים עוד דיקט אחד. מכבדים אותם מחדש, יורים עוד פעם. והפגז היה יוצא ממש שלם ללא פגיעה? שלם, בלי פגיעה, לכיפה, כמו שצריך. יפה מאוד. ותתפלא שהוספנו עד חמישה מטענים, הקורות שמחזיקות את הברגים המכוונים, הם היו שתי פלטות של 30 מילימטר, 30-30 ובאמצע הברגים. הם מהלחץ של המים התכופפו. ואז הייתי צריך לחבר אחד עם השני. שמתי חיבור אחד עם השני, ככה שבמכה שהפגז עובר, האחרים שעוד לא קיבלו את המכה, יספגו את ה... אז שמנו, פירקנו אותם, כופפים, השארנו אותם, שמנו חזרה, שמנו את ה... אפשר לומר שעד היום הם משתמשים בזה? לא. כי זה מגולבן? זה מגולבן, זה אני לא יודע מה שם, כבר הרבה זמן לא ראיתי שם, לא יודע מה קרה איתה. יפה. אבל זה היה פרויקט מאוד מעניין. כמה זמן לקח להקים אותו? יש 8 חודשים. עשו את זה במפעל תעש, בנוף ים. כשאני הייתי בא לשם ונתן להם הוראות, מה לעשות, איך לעשות? והוביל אותו במסעיות גדולות. עוד דבר, במתקן הזה אני עשיתי ככה שאפשר יהיה לפרק יחידה. עשיתי דורגל על גלגלים, שניים כאלה, שהוא נוסע על התעלה, למעלה על התעלה, ואפשר להרים מתקן אחד ולהעביר אותו ולהוריד אותו. היה מתקן די משוכלל. יפה מאוד. היו עוד גופים שנעזרו במתקן הזה ולא היו אנשי טעס? לא היו גופי טעס? התעניינו, סולד תמיד התעניין במתקן הזה, רפאל התעניין במתקן הזה. אבל לא, אתה לא יודע אם השתמשו בו, אם טעס נתן שירותי בדיקה לגופים הללו. לא. עשינו באיזה 30 ניסיונות ירי, משהו כזה. אבל הפרויקט הזה בסוף ירד. ירד הפרויקט? ירד הפרויקט. הוא התברר שהוא לא היה כדאי ולא זה, אבל אני את שלי עשיתי. טוב. בוא תספר עוד דברים מעניינים כאלו. בתקופה של טעס, אני מדבר בתקופה כן, של טעס. כן. כן, אני עבדתי בטעס. אתה רוצה להיעזר בזה? כן, כמובן שכל הירי וזה הוא תועד במצלמות. מהירות, מצלמות כן, מהירות. יש מצלמות מהירות, אתה רואה את הפגז שהוא מתקדם. היה לנו צלם מפעל, מיכאל שכטר, שהוא צלם ממש מקצועי. ממש יפה. ממש יפה הרעיון הזה, הוא גדול, רעיון גדול. אתה היית רואה איך שהטנק עולה, אני אראה לך צילומים של... הראת עליי. מה? לא, צילום של טנק ירדני, שקוע בחולות, ככה עד אמצע השרשרת.
ולא לא חפרו שום דבר, בואו עם העגלה, צ'חו למעלה. ברגע שיש לך את הגלגלת הזו, אז מכפיל לך את כוח את ה... וכל הדבר הזה, הייצור לניסוי בשטח 40 יום לקח לי. על חנית זהב לא דיברנו. על מה? על, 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 על חנית זהב. לא. לא, לא. לדעת של הגלה הזאת יש לי תיק כזה עם סרטוטים, זה רק ה... ברור, אז תראה, בהתחלה אני עשיתי... זה רק סרטוט כללי. בהתחלה עשיתי את הסרטוט הכללי. אחר כך לקחתי פרט, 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 שצאתי אותו והבאתי את זה. סרטוט עבודה. לעבודה. סרטוט עבודה. יפה מאוד. עכשיו, מה זה מערכת, מערכת ההידראולית? זה Stewart and Lloyds Limited, זה המערכת ההידראולית, מה שכתוב פה? מה כתוב פה? RH5, מה זה RH5? זה כתוב פה לסרטוט. אתה מאפיין שם איזשהו ספק או משהו, יצרן של משהו. אולי פה אנחנו נראה מה זה RH5. לא, אני לא רואה. כן, המערכות האלה. המערכות האלה. לא, לא, אני שם, המערכות האלה. כן. זה שרשרות של טנק פיתון. הבנתי. שאני עשיתי לו את הגלגלים, גם הגלגלים של... הגלגלים לא השתמשת בגלגלים קיימים של פטון? השתמשתי, כן, אבל הרכבתי אותם על מערכת של צירים שישר על הציר הזה. ואת הגלגל הזה היה... היה לו? על הציר הזה, כל אחד ככה. כל אחד היה ציר לעצמו, אז היה לו גמישות, זאת אומרת, גמישות. ברור. זה לא היה על אותו סרן. כן. אוקיי, רצית לדבר על חנית. כן, לפני זה... ‫רציתי להראות לך, כן. ‫המערכת הזאת. ‫כן. ‫זה פיצוץ מוקשים על דרכי אפר. ‫דיברנו על זה, לא? ‫לא. ‫לא. זה לא הספקת לדבר. ‫טוב, אז נדבר על זה. ‫בבקשה. ‫הדבר היחיד שדיברנו בפעם הקודמת ‫זה רק על העגלה הזו. ‫אז קח בחשבון שאם לא דיברנו על זה היום, ‫אז לא דיברנו בכלל. בבקשה. אז בוא תספר על המערכת הזו. אז בשנת 67-68 היו ממקשים את דרכי האפר. בעיקר בבקעת הירדן. בבקעת הירדן, בגבולות. לצורך זה חיפשו איך להתגבר על הבעיה הזאת, איך לפוצץ את המוקשים בדרכי אפר. פיקוד צפון עשה מערכת, אפשר לראות אותה פה. כן. פה. אני אשים. כן. רגע. על הדבר הזה. הראשון. כן, הראשון. רגע, רגע. תשעים מעלות מורי. 90 מעלות, כן. אוקיי. מדובר במערכת הזו, כן. שזה היו גלגלים. פיקוד צפון עשה מערכת שנדחפת לפני נגמש, וכדי לפוצץ מוקש צריך משקל של 500 קילוגרם. עכשיו, מה שהלחץ יותר צר, הוא יותר יעיל. פיקוד צפון עשה את המערכת הזו שנדחפת לפני טנק. כן, סיפרת. גלגלים די קטנים. כן.
זה לא, לא, לא גמיש באופן מיוחד. המנחה שלהם היה פרופסור קורט לוי מהטכניון. כשהוא היה מרצה שלי, בקורס שאני למדתי. עכשיו, קיבוץ רמת הכובש עשה גם כן מערכת שמורכבת על טרקטור מלפנים עם גלגלי פלדה שהציר שלהם הוא 3 אינץ' הציר והחור בגלגל הוא 8 אינץ' ככה שהגלגל אמנם הוא לא הסתובב על הציר אבל הוא הלך לפי העומק של הגלגלים. רעיון לא רע, אבל לא יעיל. אני פיתחתי את השטרונגול הזה, קוראים לזה שטרונגול. כן. עם דוד לסקוב, הזקן, שמעת עליו. אני אפילו הייתי אצלו פעמיים בדיונים. כן. כן, בוא תספר איך בא הרעיון. איך בא הרעיון? אני אמרתי, קודם כל, המפוצץ המוקשים צריך להיות לפני הרכב הגורר. ברור. עכשיו, לדחוף אותו זה בעיה, כשאתה דוחף שמאלה, הוא הולך ימינה, וימינה ושמאלה, אז המהירות שלו היא אפסית. אז מה אני עשיתי? לקחתי נגמש. זחלם. זחלם, זה זחלם, יש גם נגמש. אפשרות... הביטיארים, השלל. כן, כן. עשיתי לו זרוע הידרולית, שהוא יכול לנוע שמאלה ימינה, והוא תופס את המערכת מקדימה. הוא גורר אותם... הוא למעשה גורר אותם מקדימה. עכשיו, הטרקטור של רמת הכובש נסע 7 קילומטר שם מקסימום ועשה רעש אימים בגלל הפחים האלה שדפקו את זה. המערכת של פיקוד צפון נסע 15 קילומטר לשעה, גם כן זה המקסימום של המקסימום שהגיע. שלי נסע כמה שהנגמש או הזחלם יכל היה לגרור, 45, 50, 60 קילומטר. עכשיו, כדי לקבל 500 קילו על כל גלגל... נמשיך. כדי לקבל 500 קילו על כל גלגל, אני עשיתי 14 גלגלים עם זרוע ארוכה. את הגלגל, הגלגל יכול היה לרדת, הפרש בין הגלגלים היה 60 סנטימטר. זאת אומרת, אם היה לך בור של 60 סנטימטר, אחד היה יורד 60 סנטימטר, והוא עולה 60 סנטימטר. זאת אומרת, כל גלגל היה לו כליה עצמאית. כל גלגל עצמאי, והוא נלחץ על ידי בורית. עכשיו, כדי לקבל אפקט יותר חזק של לחיצה, אתה רואה את הגלגלים האלה. עשית להם שינון. עשיתי להם שינון. לקחתי... השינון סביב הגלגל, הנה. שינון סביב הגלגל. אבל זה יכול היה לגרום לכך שאתה בדיוק יהיה רווח, בדיוק מעל המרעום של המוקש. לא, לא יכול להיות. לא יכול להיות מצב כזה? זה בכל... קבעת את הקוטר, את הגודל של שן, פחות יותר קטן מגודל הדיאפרגמה של המוקש. עכשיו עשיתי פשוט... תבנית מיוחדת ליציקת הגלגלים האלה. לקחתי גלגלים עם גומי של טנק, שרפתי את הגומי וגיפרנו בתבנית שבניתי את הגלגלים האלה באופן יוחד. אז בעצם זה היה גלגלי מרכוב של גלגלי תמך, זה נקרא, לא? גלגלי תמך של טנק. תמך של טנק, של איזה? של פה, של מגח? קיבלתי מצהל. לא חשוב, היה מספיק. כן. זה עשיתם גיפור מחדש, יציקת גומי חדשה. שרפנו את הגומי. יציקת גומי חדשה. ועשינו יציקת גומי חדשה. עכשיו, מה היה המרווחים בין גלגל לגלגל כזה? זאת אומרת, לא היה, עלול היה להיות
שהתפקשש בין גלגל לגלגל? היה. המרווח בין גלגל, בין... היה העובי של, של הפלטה. העובי של הפלטה. בין גלגל לגלגל. זאת אומרת, לא, אי אפשר ש, שמוקש תיאורטי ייכנס כן, בין שני בין גלגלים. שני. עכשיו, זה מחובר, מחובר עם פין פה. פה יש פין. מוצאים פין פה ופינצת שני. וגמרת. וכל העסק הזה, כל המשקל של כל המערכת, יושב על הגלגלים. למעשה הוא לא, הוא לא מכביד על הנגמש בשום דבר, בשום... לא, לא מכביד ונעשה בקלות. עכשיו, בסיבוב, הזרוע יכלה לזוז, יבין. איך אתה ניהלת את הזרוע הזו? איך ניהלת אותה? היא מיידית? יושב פה בן אדם למעלה. עם הידרולי. הידרולי. עכשיו תגיד לי, במקרה ומתפוצץ מוקש למטה, הבן אדם שנוהג פה מוגן? מוגן, כן, כן. איך הוא מוגן? אתה תכננת את הזוויות? הוא רחוק. אה, הוא רחוק. הוא מוגן. כן. עכשיו, היו שלושת הכלים האלה, והחליטו לבדוק מה קורה פה. שמו מוקש מתחת לכל אחד. ‫הביאו אותם בשורה, ‫שם מוקש לשמונה קילו ‫מתחת לכל יחידה, ‫ופיצצו אותם. ‫הטרקטור של רמת הכובש, ‫הכול עף, הכול התפרק, ‫הטרקטור נשבר לחצי. ‫הפיקוד צפון, כל המערכת הלכה, ‫לא הייתה שמישה יותר. ‫שלי הלכו ארבע גלגלים, מתוך 14. עכשיו, החלפת הגלגל זה שוב פעם הוצאת פין מקדימה. אתה מוציא את הפין, שם חדש, נוסע הלאה. זה גם קופץ, זאת אומרת, יש משחק לכל גלגל, אז הוא קופץ, זה חלק מ... יפה. כמה מערכות כאלה ייצרו? לא ייצרו יותר. לא ייצאו יותר. למה? נגמרה מלחמת התשה. זה נגמר פחות או יותר, ופיקוד צפון עשה כל כך הרבה כלים שאמרו שילכו הכלים שיגמרו. פיקוד צפון ייצר מהסוג שלו כל כך הרבה שאמרו קודם כל נגבור אותם. הוא הספיק לייצר כל כך הרבה כלים? כן. כי אני הגעתי די מאוחר. תגיד לי, המערכת הזו לא עברה תאמה לאחר מכן לטנקים, או שהמערכת של הטנקים שעד היום עובדת? לא, של הטנקים זה משהו אחר. הרעיון הוא דומה. הרעיון דומה, אבל זה נוכרי. נוכרי, אני מדבר על הנוכרי. אז יש נוכרי שלל. כן. יש נוכרי שלל. עכשיו, המהנדס שניחה את פיקוד צפון, קורט לוי, בא אליי, לחץ את היד, אמר כל הכבוד. יפה. אתה יודע, אתה מסתכל על זה ועל זה ועל אלה, אין בכלל להשוות. איפה זה מצולם דרך אגב? על יד... היה... על יד לטרון שם. על יד לטרון? יש... יש שם בסיס חיל... מתקן אדם? לא, היה מתקן אדם. לא, היה בסיס של חיל אוויר, של חיל הנדסה. בסירות לטרון, בסירות לטרון זה היה, כן. טוב, בוא נמשיך. יפה. אז זה אחד הפרויקטים באמת היו המעניינים. עכשיו ספר על ה...
אפשר לדבר על פרויקט חנית זהב. בבקשה. צה"ל רצה לפתח טיל אוויר קרקע למטרת נקודה. הפיתוח הוא התחיל בארצות הברית. עבדו שם אולי 5-6 שנים על הפיתוח. בוא נגיד שזה היה לקח ממלחמת יום כיפור. שלא היה לנו נשק מדויק מספיק בכל אופן. היו פצצות מדויקות שגם כן שרכשו אותם. בקוש, פינגווין. אז עבדו על זה איזה 5-6 שנים חיל אוויר בארצות הברית, וחיל אוויר החליט להעביר את הפרויקט הזה לארץ. הם התעסקו עם הפרויקט הזה בחיל אוויר לא ביבנה, כן, בפלמחים. בפלמחים, משהו כזה. התעסקו עם זה איזה 3-4 שנים. ובסוף הביאו את זה לטאס. האם ידוע לך, אמרת שהתחילו את זה האמריקאים, בשיתוף האמריקאים, כי זה היה כנראה חלק מדמי הפיתוח, עלות הפיתוח הייתה חלק מהסיוע האמריקאי. האם כשהעבירו את זה לטאס, הסכימו האמריקאים להמיר חלק מהדולרים לשקלים כדי שזה יעבור לטאס? אתה יודע במקרה אם זה היה במימון עצמאי שלנו או חלק מכספי הסיוע האמריקאי? האם זה ידוע לך? פה בארץ, למה טאס קיבל את העבודה הזאת? טאס מימן את זה. הטאס מימן בעצמו. טאס מימן בעצמו זה. אוקיי. עכשיו, לצורך הפרויקט הזה, היה פרויקט די גדול, גייסו מנהל פרויקט וכמה מהנדסים, אני הייתי ביניהם. אני הייתי אחראי על המכניקה. יש שם מכניקה ואופטיקה ורשק וכנפיים וכל מיני מערכות. ואלקטרוניקה. והרבה אלקטרוניקה. את הראש הקרבי הראשון לקחנו מפצצה מתבייתת. האמריקאית? זה רכש ישן של פצצה מתבייתת. מה שנקרא פינגווין, פצצת פינגווין, אתה זוכר את השם? לא זוכר את השם. אני התאמתי אותה לכותר של החלק. מה הכותר שלה היה? מעניין, כי היו שתי פצצות לחיל האוויר. 30 מילימטר. פינגווין. אתה יכול לראות אותה כאן, מורכב על טנק פטו, על פנטום, פנטום. יפה. זה לא הראיתי לך. מה? זה לא הראיתי לך, זה הטיל האמריקאי. אמריקאי ש... כן. אוקיי. עכשיו, בפרויקט הזה... כן. עבדו איזה 50 איש. כן. אז הוא היה בנוי מ-30 מילימטר, 30 סנטימטר קוטר, היה לו מקדימה, היה לו ראש ביות, הוא היה מחולק לארבע. ראש ביות, רשק, מערכת היגוי מנוע. ומנוע. עכשיו, מנוע סילון קטן. המנוע התחיל, חיל האוויר התחיל לפתח באנגליה את המנוע. ולקח המון זמן והם לא סיפקו והיה בעיות גדולות עם המנוע. האמריקאים הציעו מנוע הרבה יותר יפה, הרבה יותר נחמד, ואני הייתי בעד המנוע האמריקאי, אבל מנהל את הפרויקט לא קיבלו, והמשיכו עם המנוע האנגלי. העבודה שלי הייתה החלק המכני של הטיל.
את, לבנות את המקטעים, את המקטעים. עכשיו תכננתי, תכננו את החיבור של המקטעים. היה חיבור על ידי טבעת כזאת עם, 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 עם שיניים, טבעת עם, עם חריצים, ששני חריצים בכל צד והטבעת סוגרת. כמובן זה קצת עבר ניסויים, שלא יישבר ולא זה. עכשיו, הרש"ק. הרש"ק היה 30 קילו חומר נפץ. זה, המטרה של, ה, של הסיל הזה היה לפגוע במטרות נקודה, כמו מפקדות, כמו... זה לא להפציץ עיר. אז היה, זה, היה לזה ראש חדירה? היה לזה ראש שנועד לחדור בונקרים? לא. לא, לא היה לו. זה... שזה ראש, היה רסס, ראש, ראש, ראש רסס. ראש, ראש חומר נפץ, רק לעשות... 30 קילו זה מספיק בשביל להרוס טנק, או להרוס מפקדה, או... אבל הוא לא היה מטען חלול. לא, לא, לא מטען חלול. מטען ראש עגול, 30 קוטר, עם ערומים היה לו. עכשיו עשינו אולי 30 גופי ניסוי. לקח הרבה שנים עד שניסוי ניסוי. כל פעם ניסינו את הניסוי אחד, את החיבורים. אחר כך ניסוי אחר, את הרש"ק. אחר כך ניסוי אחר, את הראש ביות. אחר כך את הכנפיים. עכשיו, עם הכנפיים היה בעיה. הטיל באופן עקרוני בא מארצות הברית והמשיך בחיל האוויר. כנפיים מחוברות קבוע לגוף. ואז באריזה, האריזה היא די עיקרה לנושא כזה. באריזה זה מגדיל מאוד את הנפח. הנפח של האריזה, תופס מקום, הרבה יותר יקר. אז אני הצעתי אחרי מלחמות קשות מאוד לעשות כנף פריקה. לקחתי מהנדס ראשי שעבד איתי, הנחיתי אותו מה ואיך ומי, ופיתחנו כנף פריקה, עברו את הניסויים, הקמנו כנף פריקה וזה חסך המון כסף, ועל זה קיבלתי גם פרס טס. עם הרש"ק. כאשר אתה ממלא חומר נפץ ברש"ק, עשינו איזה 40 רש"קים. זה חברה אחרי, מי שעשה את הרש"ק זה טס, זה מפעל אחר, גבעון. לא גבעון, הוא בטס. וכשהחומר התכווץ, ההברגה של, של הרש"ק, כשנכנס המרום, לא נכנס. מה עושים? אמרתי, צריכים לעבור עם מברז מיוחד, זה מברז בקוטר 2 אינץ' בערך. מברז, לתקן את ההברגות. איך תעשה את זה? אמרתי, יש לנו בונקר. נעשה מערכת שאפשר לראות בצד השני. ונפעיל מברז מעבר לקיר שזה ייתן ביטחון, נתקן את הרש"ק. היה לי ויכוחים איתם, ברש"ק עולה המון כסף כל רש"ק. בסוף הסכימו. בתנאי שנעשה את זה בערב אחרי עבודה, בלילה. ותיקנו ככה את, את ה-30 הרש"קים. זה עבר בשלום? זה לא הפיצוץ שהיה פה? זה לא מזה? לא היה שום פיצוץ, לא היה שום דבר. היו פה פיצוצים, אני רק אומר. כן, לא, היה בסדר. מתי האב טיפוס המורכב כבר יצא, היה ניסוי ראשון של המערכת בשלמותה? לפני שאני, הנה, פה יש תמונה. תמונה של, של הכנף המתפרקת. לעטות, לעטות כלפיי. רגע, כן, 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 יפה. ולישר, תנסו לישר את הטיפה. תן לי רגע. אוקיי, תודה. יופי. יש פה כמה תמונות.
אז הכנף הזו היא מתפרקת, אבל היא נותנת הנחיה, היא יכולה ל... לא, איזה... אתה לא מכוון אותה. איך? אתה מכניס אותו... לא, אבל כשהפצצה, כשהטיל עובד, הוא הכנפנים... לא, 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 הכנף הזאת היא כנף היא, קבועה. היא קבועה. מה שמכוון אותו זה... בזדבון יש הבנתי, הבנתי. ארבע הגעים. אז זה רק כנפי עיצוב, זה בעצם כנפוני עיצוב. אז ברור, אז לדעתי, ברור, ההצעה שלך היא הגיונית. כן, היה לי מלחמות גדולות, עד שהסכימו בכלל, פחדו מכל שינוי. וגם תיאוריה שהכנף היא כדי שהיא תהיה קלה, כן, היא חלולה. בטח, מינימום חומר. כן. טוב. היא עברה ניסויים של חוזק, של כפשור. אוקיי. עכשיו, אחרי שגמרנו את הפיתוח, היה לי בית מלאכה עם שלושה עובדים שעסקו בפיתוח החמל. את החלקים, כל זה... הזמנו בכל מיני מפעלים. והכנו את הגופים לניסויים. שנתיים לפני גמר הפרויקט כביכול, אמרו לי, עכשיו צריכים להתחיל לעשות, להקים את המפעל. אז הקמנו את המפעל לרכבה. ובזמנה של חיל האוויר היה בערך 100 יחידות. הקמתי את המפעל, הייתי מנהל שלו, עם כל העגלות של השינוע והרכבה ו... כמה עבדו במפעל, בייצור או בהרכבה? 8 אנשים. אתם בעצם, את החלקים אתם מסרתם מחוצה בקבלנות משנה? את החלקים מסרנו בקבלנות, אנחנו רק הרכבנו. רק הרכבתי. אני גם הייתי אחראי על הייצור חוץ. כן, אז זה... הייתה לי עבודה די מעניינת, אני גם, היה לי עבודה משרדית, עבודה של הקמת מפעל, עבודה של ייצור חוץ, שנסעתי והסתובבתי, היה, עברנו את הזמן טוב. אז מתי היה הטיל הראשון לניסוי סופי? היה ב-1993. ואז הייתי צריך לתת פנסיה. אמרו לי, אתה צריך להישאר עד שנגמור את המסירה שלה מהיחידות. ובוא נגיד, לא היה לי נעים בשטח הזה. למה? הרבה חבר'ה, הרבה יותר צעירים ממני פיתרו בתעס באותה תקופה, וממני מבקשים להישאר. עכשיו, גם מבחינה של כדאיות שכר זה לא היה כדאי. למה? אני לא מקבל פנסיה. ואני מקבל דחייה של התשלומים. אז אמרו לי, אתה יודע מה? תשב אותו יועץ. אז קיבלתי פנסיה והגשתי חשבוניות של יועץ. ועבדתי עוד שנה עד שמסרתי את ההזמנה לצה"ל. אבל הפרויקט הזה גם הולך לייצוא. הולך לייצוא, אני לא יודע אם הולך לייצוא. הראש הקרבי, הראש הביות, בתחילה השתמשנו בראשי ביות, כמו שאמרתי, של פצצות מתבייתות, ואחר כך רפאל פיתח ראש ביות יותר מודרני. וכבר לא בזמני הרכיבו את הראשי ביות של ה... אבל זה כבר לא נקרא חנית זהב. אני לא יודע שכבר לא. לא חשוב. יפה. אז זה היה בעצם הפרויקט הגדול האחרון שלך כאיש תעס. בתעס, כן. לפני שאנחנו עוברים על התקופה שאחרי שעזבת את תעס. רגע, עוד לא גמרנו את זה. אוקיי, בבקשה. רפאל... בנו את הראש ביות, עכשיו יוצאים לעשות לו ניסוי, לנסות אותו. ולפעל יש צנטריפוגה מיוחדת לניסויים מהסוג הזה. אז מצלצל אליי מנהל הפרויקט, מזמין אותי, אחרי שכבר יצאתי לפנסיה,
אומר, יש לי בעיה, אני רוצה שאתה תפתור לי את הבעיה הזאת. מה הבעיה? צריך לעשות מתקן שמתאם בין הצנטריפוגה לראש הביוץ של רפאל. וזה די דחוף, יש לנו... הצנטריפוגה הזאת של רפאל, אפשר לקבל אותה בתקופה מסוימת ליומיים, ותוך היומיים היה צריך לגמור את הניסוי. ואני רוצה שתעשה מתקן, אומר לי, שמרותח מצינורות, ויעשו את זה במסגרת שלנו, כדי שיהיה לך מהר. אני אומר לו, אני רואה שאתה יודע מצוין איך לעשות את זה, לא אתה קורא לי, תעשה את זה לבד. אומר לו, אני אומר לו, אם אתה קורא לי, אתה רוצה שאני אעשה את זה, אני אעשה את זה שאני חושב, לא שאתה חושב. לא הייתה לו ברירה, אני עשיתי את המתקן כמו שצריך, תוך שבוע הוא קיבל את המתקן המוכן, התאים לצנטריפוגה של רפאל, במקום יומיים גמרו את הניסוי הזה בחצי יום. למה? היה צריך לשנות פוזות של הראש, פעם ככה, פעם ככה. ועשיתי את זה בצורה כזאת מהירה, שפתיחת זה היו מסובבים, היו גמרו את זה מהר. אחרי כמה זמן, רפאל רצו לקנות את המתקן הזה מטס. אז שואלים אותי, תגיד לי, אפשר למכור את זה, מה אכפת לי אם תמכרו את זה או לא? לדעתי, תיתנו לנו את זה במתנה, במילא הצנטריפוגה שלהם. תרצו להשתמש בזה, תמיד ייתנו לכם. אז קיבלו את ההצעה. וכך היה, יפה. יפה מאוד. אני, לפני שאנחנו נדבר על מה שעשית אחרי שיצאת לפנסיה, תנסה להיזכר אם לא שכחת איזה סיפור מעניין מהתקופות שקדמו לכך. לא, יש הרבה סיפורים. אז ספר, אם אתה חושב שמעניין, ספר. אם אתה רוצה לדלג, דלג, זה עניין שלך. תעבור, תסתכל, כי אני רואה שאנחנו כבר מתקרבים לסיום הרעיון. כן, מלבד טעס, קודם כל, כל העבודות שעשיתי בטעס עבור חיל שריון ובפקר פלדה עבור חיל שריון, קיבלתי אישור של המפעל. לפני שנכנסתי לעבוד, אמרתי, תשמעו, יש לי עבודה נוספת, זה לא יפגע בעבודה שלי במפעל, ואני לא מוכן לוותר על זה, אתם רוצים אותי עם הגיבנת הזאת, לא רוצים? אז קיבלתי אישורים גם מטעס וגם מחיל שריון ומפקר פלדה לעסוק בפיתוחים בתנאי שזה לא יפריע לעבודה. סיפרת את זה כבר. את זה כבר סיפרת. כן. עכשיו, עבודות נוספות, אזרחיות פשוטות. יש אדריכל גנים מאוד מצליח ומאוד ידוע בארץ, דן צור, שמעת עליו? כן. כדאי לראיין אותו דרך אגב. מומלץ, הוא עשה הרבה מאוד עבודות בארץ, אבל קשה לו לדבר, יש לו פה חור, הוא סותם פה את החור, זה הסיפור. אז כל עבודות פיתוח שלו, הוא עשה את ה... הוא עסק בפיתוח, בהקמה של עמק הקהילות הנעלמות ביד ושם בירושלים. בקעת הקהילות. בקעת הקהילות. זה הפיתוח שלו. הוא עשה המון עבודות בארץ. הוא קיבל גם פרס ישראל על הנושאים שלו. אז שערי כניסה של ה... הוא נעזר בי מאוד בתכנון השערים של המתקן הקהילות. עכשיו, בנאות אפקה יש בית אבות, משען. אם תבקר שם, יש שם שער כניסה מברזילים כאלה,
זה תכנון שלי. על יד בית בסרביה. כן, בדיוק. אז נשען. השאר הכניסה הזה, זה תכנון שלי וייצור שלי. עכשיו במתקן, האנרגיה, אנרגיית השמש במכון ויצמן. יש שם 60 מראות שמתכוונות למגדל. למטה, מתחת למגדל, יש סככות עבודה וכל זה. עכשיו, פחדו שאם מראה אחת מזייפת ולא הולכת לפי התכנות שלה, היא יכולה לפגוע בעובדים שנמצאים בבתי המלאכה שם למטה. הם דרשו לעשות סככה שהיא תהיה צורתית לפי הזה, עם גג ממש משונה, כי אי אפשר להשתמש בפחים או במקבילים, אלא צריך לבנות את הפחים באופן מיוחד. אז אני תכננתי את הגג הזה, וגם עסקתי בהרכבה שלו. עכשיו, יש מבנה תצפית על המתקן האנרגיה הזה, יש שם גגות כאלה מיוחדים. הגגות האלה גם כן, זה עבודה שלי. זה עשית אחרי שעזבת את... לא, לא, תוך כדי. תוך כדי? טוב. אז היית כיועץ עצמאי. כן, כן. יפה. חיים, בוא תספר, אחרי שיצאת לגמלאות, אתה בטח לא ישבת בבית והפרעת לאשתך בבית. כל הזמן מפריע. אבל לא. יצאתי לגמלאות. זה היה ב-94. ארבע. וברן גם יצא, היה 10 שנים לפניי. חופשי מכל הפעילות שלו, וקנינו יחד חסקה לים, ואנחנו כמעט כל יום אפשרי הולכים לים, חותרים בחסקה, עושים ספורט, חוזרים הביתה עייפים ורעבים. עושים כושר. עושים כושר. אתם גם הולכים בחוף איזה הליכה קבועה. עכשיו, השיטה, יום עבודה שלכם. יום עבודה שלנו. קודם כל, ברן קם ב-3-4 בבוקר. והוא לוחץ עליי כל הזמן לקום מוקדם. אמרתי לו, זה לא בא בחשבון. אני תמיד אהבתי לישון מאוחר, ולעבוד יותר מאוחר. אני לא אוהב לקום בבוקר. והוא ההפך. אבל התפשרנו, הוא מאיר אותי ב7:30. הוא מאיר אותך ב7:30? הוא מצלצל לי כל בוקר ב7:30. כל הכבוד, שאתה ישן עד 7:30. כן. וב8:30, פעם אני בא אליו, פעם הוא בא אליי עם האוטו, ואנחנו נוסעים לים. עכשיו, אנחנו חברים טובים של המצילים. ככה שחוף הצוק פתוח בשבילנו חופשי. אנחנו לוחצים על כפתור, פותחים לנו את השער, נכנסים לחוף הצוק, מכנים את האוטו, לובשים בגד ים וציוד, לוקחים את החסקה, אם ים סוער מאוד אז לא יוצאים, אבל ים עם גלגלים סבירים אנחנו יוצאים. השיטה היא תמיד לחתור נגד הגלים, נגד הגלים ונגד הרוח. זה הכי חשוב, נגד הרוח. כדי שיהיה קל לחזור. כשלא ידענו את זה, יצאנו פעם ברוח מזרחית, והיו מבסוטים שזה הולך נורא טוב, ולחזור היה קריאת ים סוף. עבדנו נורא קשה בשביל לחזור. אז אנחנו, השיטה היא זה לחתור חצי שעה נגד הרוח, שם יש לנו, אנחנו קושרים כיסאות בלי רגליים, רק המושב מפלסטיק.
הלכה סגר משני הצדדים. יש לכם צל? כובע. רק כובע? לא, אנחנו הולכים עם שבול ארוך. אהה, אוקיי. שבולים ארוכים, מכנסיים קצרים. מה? קלטת נגמרת בוקר. כן. וככה אתם מבלים? ונחים חצי שעה, נחים קצת, חוטים חצי שעה, נחים קצת, קופצים למים בעומק, שוחים מסביב לחסקה, חוזרים חצי שעה. לפעמים החזרה קצת פחות, קבילה לרוח שרוצה אותנו לחזור. אחרי זה אנחנו הולכים ברגל עד הרצליה, זה בערך 2 קילומטר. בסוכה של הרצליה יש מציל, שאנחנו מאוד בידיד איתו, והוא אלוף השח. ואיתו אנחנו משחקים שח, ואנחנו משחקים בינינו שח. לוקח איזה שעה, שעה וחצי, שעתיים משחקי השח. חוזרים הביתה, אבל לא הביתה. חוזרים, יש על יד חוף הצוק, עשו משטח עם מכשירי כושר. לרגליים, לידיים, לזה. אנחנו עושים איזה חצי שעה עוד כל מיני תמלויות. חוזרים, הולכים למקלחת שם, הולכים הביתה. בדיוק גמרנו. בדיוק גמרנו את הקלטת. כן. שמע חיים, זה היה חוויה נהדרת לשוחח איתך.